אליעזר בן יהודה, מחדש השפה העברית. כתבה ריקי זקן. שנים רבות חיו היהודים חיי נדודים, בגלות, בארצות שונות מפוזרים, לא בארץ ישראל, במקומות אחרים. ולכל ארץ שפה אחרת. בגלות לא הייתה ליהודים שפה משותפת. כל אחד דיבר בביתו, בשפת המקום. דבר אחד תמיד משותף לכל היהודים, שפת הקודש, השפה העברית. התורה נכתבה בשפת הקודש, כך זה קרה שכל היהודים התפללו וקראו בתורה, רק בעברית. יהודי הגלות התאחדו והחליטו מתוך שממה להקים מדינה. במשך שנים חזרו היהודים אל ארץ ישראל להיות מאוחדים. וכל יהודי חזר עם השפה שהביא עמו מארצות הנחר. אליעזר פרלמן, יהודי אשר מרוסיה חזר, בעיניו תמוה היה הדבר, והוא שם לעצמו למטרה לחדש את שפת הקודש, את שפת התורה. ולכל מילה היה מחפש ומוצא מילה חדשה שתהיה קלה לדיבור ונגישה. כדי לתת דוגמה לאחרים, החליט אליעזר פרלמן לשנות את שם משפחתו לשם עברי, אליעזר בן יהודה. ואם בני ביתו החליט לדבר רק בעברית. בד בבד שכנע את חלוצי הארץ ללמד בבתי הספר בעברית בלבד. כך לאט לאט, צעד אחר צעד, הפכה השפה העברית לשפה מדוברת בפי כל היהודים.